מיוחד שהרבה סטודנטים עבדו הרבה שעות בבית שלהם, באמת עבדו מאוד קשה, הגיעו לשיעור, ופלא, הפרופסור המעולה שלהם, פרופסור וויליאמס, החליט לא להגיע. למה? כאב לו הבטן. האם אתה יכול לעמוד שכואבת לך הבטן? פרופסור וויליאמס. אוקיי, אנחנו נמשיך הלאה, בסדר? פרופסור וויליאמס. תתקדם. אני 7194, פרופסור וויליאמס, אומר לך משהו? 7194, אומר לך משהו? 7194, אומר לך משהו, פרופסור? 7194. לא. אז אני אגיד לך, פרופסור, 7194, 7194 זה בעצם מספר התאונות פגע וברח שקרו בעשור האחרון. ב10 שנים, מעל 7,000 תאונות פגע וברח. אני אגיד לך מה זה אומר, פרופסור. שקורות הרבה תאונות. מאיפה מביא את הנתונים האלה? תבקש ממנו את הזה, מה? עדות סברה, מה? לא, ואתה יכול לבדוק. לא, זה בטח. בעשור האחרון. בגוגל, פשוט. פרופסור וויליאמס, אני אגיד לך מה זה אומר. שאם ב10 שנים, מעל 7,000 תאונות פגע וברח, זה אומר שהמון אנשים, המון אנשים עושים את התאונות האלה. ואני אגיד לך יותר מזה, פרופסור וויליאמס. אותם אנשים שעושים את התאונה, 97% מהנחקרים שעשו את התאונה, שתפסו אותם, הם טענו, זה לא בכוונה. לא שמתי לב. אבל זה לא רלוונטי, כאילו מה... למה לא? אבל הוא לא שואל שאלה. אפשר לזה להתחבר לכם, נעשה. תעשה את זה מהר עוד כן. בסוגו של יום. זה זרז תאמין לי. לא בכוונה, לא שמתי לב, שמעתי רעש, לא ידעתי. ואלו אותם אנשים, אלה אנשים נורמטיביים, בדיוק כמוך פרופסור. אתה מסכים איתי? אתה מסכים שכל התאונות... תגיד, אז למה אתה תתנגד? איפה הם נורמטיביים? אני עובר למשהו אחר, פרופסור. לא, רגע, מה התגובה שלו? אני לא מכיר את הנתונים האלה. פרופסור וויליאמס, אני רוצה ללכת איתך לכיוון אחר. אותו רופא שלך, שבמקרה זה הרופא שלך, שבאותו מבנה שאתה בטח פוגש לו בפרוזדור או בחדר אוכל, הוא זה שבדק אותך. הרעלת מזון. רגע, הוא זה שבדק אותך, נכון? הוא זה שבדק אותך, נכון? דוקטור לסטר, כן. אתה פוגש אותו הרבה, לא? לא. אתה בן 43, לא 900. רציתי בבקשה לדעת, כאשר אם אתה הרגשת הרעלת מזון, איפה אכלת לפני כן? איפה אכלת? מסעדת סודי. במסעדת סודי. תגיד לי בבקשה, אז כמובן שאם הרגשת הרעלת מזון והרעלת וכאבי בטן, דבר ראשון שעשית התקשרת לחברך לשאול אם גם הוא חש לא בטוב, כי גם הוא אכל איתך שם. התקשרת אליו? לא. התקשרת לאותה עוזרת? לא. קצת תמוה בעיניי, שאכלת באותה מסעדה עם חברים, ולא חשבת לרגע כפרופסור, כאיש אחראי, כאיש שמהווה דוגמה לכולם, להתקשר, לשאול מה שלום חברך. האם גם הוא? מה אתה רוצה שיעשה? כאבה הבטן בעקבות? כאבה לך הבטן? אדם אובייקטיבי, בעיניי, אדם אובייקטיבי מן השורה, שואל, מתקשר, לשאול מה שלום חברו, כי גם הוא אכל וגם היא אכלה באותה מסעדה. אבל אנחנו נמשיך. לא, אבל זה לא רק כדי לשאול אותה מה שלומה, זה כדי להבין אם אכן מדובר בהרעלת מזון. הם לא אכלו אותו דבר. הדבר הראשון שעושים זה שואלים עוד אנשים שאכלו במסעדה, אם יש להם תלונות של דומות. אבל אתה לא יודע אם זה מהדג, אולי זה מהחומוס, אולי זה מהאיקרה, אני יודעת מה אכלתם. פרופסור וויליאמס, אתה... הרעלת מזון לא קורית אחרי שעתיים. אני עד מומחה. כל הכבוד, תשב בצד. כמה דקות מסיימים. פרופסור וויליאמס. אם את מצלמת זו זווית טובה יותר. פרופסור וויליאמס, דרך אגב, הרעלת מזון, אחד הסימפטומים להרעלת מזון, אחד הסימפטומים שיש לך כאבי בטן והרעלת מזון, או בחילות, שיש לך בחילות בבטן, זה אחד הסימפטומים לפוסט טראומה. לאדם ש... זה שאלות שאני גם קריאת תמונה. אדם שחווה... הכאבי בטן זה יותר מתאים לאדם שיש לו בחילות, וזה אדם שעבר זה מקרוב, עבר תאונה, או עבר אירוע שקצת גרם לו לצאת קצת מהשיווי משקל שלו. זו דעתי, פרופסור וויליאמס. אתה יכול לומר, הנה,
מן המפורסמות או שקראת פה, או שזה, אני מספר לך על כך. אנחנו נמשיך, מתקדמים עוד צעד, פרופסור וויליאמס. הוא לא שואל שאלות, הוא אומר בוא נתזה. כן, ובסוף אני אסגור אותו בפלומבה. בסדר. פרופסור וויליאמס, אתה נסעת ברכב, תזכיר לנו מה המספר של הרכב? ג'וזף אסף וויליאמס 007. פרופסור וויליאמס, יש עד באותו אירוע שזיהה 70-80% מהמספר של הרכב שלך, ואת הצבע של הרכב שלך. מה אתה אומר על זה? זה לא אני. זה לא אתה. למה אתה חושב שלא? קשה לזהות את הצבע? או איזה צבע שהאוטו שלך תזכיר לי? בהיר. בהיר. צהוב, בהיר, ירוק, בהיר מה? בהיר? בהיר ברונזה. ראית בתמונה. בהיר ברונזה. כן. אוקיי. בהיר ברונזה. ומה אתה אומר על אותו עד שראה ומשוכנע וראה את הרכב שלך, זיהה 70% או 80% מהמספר? יש לך רכבים של משרד הרישוי שהבאנו, ויש עוד עשרות רכבים כאלה. אז אתה אומר שהוא יכול להתבלבל גם בצבע, הוא יכול להתבלבל בצבע, הוא יכול להתבלבל במספר, הוא יכול. ואתה, פרופסור וויליאמס, שאתה עמדת כאן באולם הזה, עמדת שראית רכב שנוסע במהירות, רכב קטן, לבן. צבע לבן, אתה מזהה הכל, רואה הכל באותו עד. לא אמרתי הכל, אמרתי קומפקטי ולבן ונסע במהירות. אני אגיד לך, אשאל אותך עוד שאלה, לקראת סיום פרופסור, אתה קצת נראה לי עייף. רציתי בבקשה לדעת, אתה פרופסור מן המניין, נכון? אתה פרופסור שנחשב במדינת הסדנה, נכון? נכון. אתה בן 43 פרופסור, נכון? ככזה, יש לך משכורת גבוהה, אתה חי רמת חיים מאוד גבוהה, נכון? נכון. אז אני מבין פרופסור וויליאמס, שאתה פרופסור, מרוויח משכורת יפה, יש לך רכב מעבודה, אתה חי טוב, הכל בסדר איתך, מסכים, מאשר? זה לא רכב מעבודה. לא רכב מעבודה. לא חי טוב, זה אני נשוי. פרופסור וויליאמס. למה לא רכב מעבודה? רכב מעבודה. אתה פרופסור מן המניין, אתה סגל אקדמי, יש לך רכב מעבודה. זה רכב שלי, אבל הוצאות של ביטוח. הוצאות מביטוח. אם יש תאונה. אז תסביר לי בבקשה, איך... רכב, הוא מקבל מעבודה, אבל הרכב שלו. איך זה מסתדר עם זה שאתה רוצה למכור את הרכב? יש דבר כזה שאתה ככה מחליט למכור את הרכב, למרות שאתה מקבל את התנאים, את הדברים, רכב. בדרך כלל פרופסור, הפרופסור שאני ארצה להיות זה פרופסור שיש לו רכב מעבודה. יופי. אוקיי? אז אני לא, הרכב הוא רכב שלי, וההחזקה היא על חשבון העבודה, ואני רוצה להחליף את הרכב. אני אגיד לך מה קרה באותו יום, אני פשוט אקצר, כי אני באמת עייף גמור. זה לכם, פרופסור וויליאמס. אני לא נוהג שאני עייף, לא נוהג, לא נוהג. פרופסור וויליאמס. ב1 למאי קרתה תאונת פגע וברח. כמו שציינתי, המון אנשים נפצעים ונהרגים. השנה נהרגו 19 אנשים בתאונת פגע וברח. זה לא סיפור? אוקיי, אז זה רק תמיד לעונש. אני חושב פרופסור וויליאמס, אבל איך אני מביא את ה... אל תביא, זה מיותר. אוקיי, תסיכום. אני רק אגיד שבעיניי בפרופסור וויליאמס שיש יותר מדי צירופי מקרים או דברים שקרו בסיפור שלך, שעד שראה לוחית זיהוי, אבל אולי זה לא שלך, לא סברה, לא? לא, אבל זה לא סיכומים. מכה ברכב, קצת בעיניי מאוד תמוה שבאדם נוסע אחורה, שהוא מאוד זהיר, מאוד ערני, מאוד נזהר לפחות, ככה הוא טוען, נוסע לאחור ופוגע מקדימה. אתה הבאת, פרופסור וויליאמס, את התרשים של העמוד, אתה מזהה את העמוד הזה? אמרת הוא נמוך. כל בר דעת שיכול להסתכל בתמונה הזאת מזהה שהעמוד הזה לפחות בגובה של מטר. אתה מאשר? לא. לא? אוקיי. זאת דעת. איך אתה יכול להבין שזה מטר? אתה רואה? כן. אתה רואה? יש לו מטר. 60 סנטימטר. כמה? 60 סנטימטר. מדעתם, אוקיי. שברנו אותו, מה זאת אומרת? אני חושב פרופסור וויליאמס, שאתה מה עשית בגבול? עמוד שבור? עומד כאן, שאתה כאן עומד ומספר דברים, ואתה מנסה בהתפתלויות לצאת מאירוע, שנייה אני מסיים, לצאת מאירוע שקרה, אירוע שקורה, אירוע לא תקין.
ואתה כמו מיני רבים במדינה הזו, במדינת הסדנה, מנסה לחמוק מעונש בכל מיני תכמונים וכל מיני אילוצים. תגיד, לא. תן לך לסכם, אני משתל לך שתי שאלות. אוקיי, אז אני פה אסיים. יופי, יופי. אני רוצה שתי שאלות לשאול אותך. גם לי שאלה. אתה יכול לשאול אותי. אתה באתי עם כל הדפים. תגיד, אתה, מה לפני 3 ימים? מה עשית בשעה 13 ו-15 דקות? לפני? 3 ימים. היום אנחנו מדברים, לא, אבל נדבר יותר על הזמן של האירוע? של 11? לא, יש לך סתם. לא זוכר, פה הוא זוכר. לא, דווקא אני זוכר, היינו בנחל אלכסנדר, ובין 1:15 זה היה בדיוק השעה שהחלטנו שאנחנו לוקחים את כל הכיתה ומושיבים אותם לאכול. הבנתי. איך אתה זוכר את זה? עכשיו, תגיד לי, לפני 10 ימים, באיזה שעה הגעת לעבודה? 8:57. 8:57. 10 ימים יוצא בדיוק היום הולדת של אשתי, ו8:57 זה בדיוק היה, זה נורא, זה סיפור מעניין. אוקיי, לא, אני בבקשה, מה עשית מ8:57 ועד השעה 17:00, בדיוק, את כל התחנות שעשית. אוקיי. אנחנו מרצים, יש לנו מספר... בלי הקדמות, תגידי מה עשיתם. מ-9 בבוקר עד 11 היה לנו ישיבה, מ-11 עד 11:30 הייתה לנו הפסקה, 11:30 עד 1 היה לנו שוב שיעור מסכם לקראת קורס שאמור להתחיל ביום לאחר מכן. יצאנו לארוחת צהריים ב-1, אחר כך ב-2 עד 4 הייתה לנו... מ-1 עד 2 היית באוכל? כן. הכל בשעות עגולות, ביום. כן, כן. בדרך כלל היום מתחלק לשעות עגולות. ובין 2 ל-4, אחרי שחזרנו מארוחת צהריים, למעשה הייתה לנו ישיבת סיכום של כל היום הזה שהיה לפני הקורס שאנחנו אמורים למצוא להנחות יום לאחר מכן. מה היה כאן לפני 10 ימים של כל דברים האלה קרו? 13. 13 למעלה? היום אנחנו היום 15 היום. היום 15 בדצמבר. אז. ואתה מדבר איתי על דברים שקרו ב-13 בדצמבר, ואני שאלתי אותך על 5 בדצמבר. אני שאלתי אותך על איזה תאריך את מדברת. עכשיו, אז הייתי אומר לך, מה אני הביאה לפני 10 ימים? אותו היינו. מתי הדלקתם נרות? היום זה נר עשירי. לפני 10 ימים היה חנוכה, באיזה שעה הדלקתם נרות? לפני 10 ימים לא היה חנוכה. היה. נר ראשון. לא, נר ראשון היה ביום ראשון. באיזה שעה הדלקתם נרות? זה סבתא של אשתי, 6:40 ומשהו. 6:40 ומשהו. התכנסנו כל למה ומשהו? 6:40 וכמה בדיוק הדלקתם נרות? 6:46. כי פשוט כולם הגיעו, והדרך של הפיצה הגיעה יותר מאוחר. אז יש לך זיכרון טוב, אתה זוכר כל דקה? אני משתדל. בדיוק מה קורה בכל יום, כל אירוע. אני מאוד משתדל. אני גם בדרך כלל רושם הכל, יש לי יומן, זה מאוד חשוב. למשל באותו יום שרשמת לעצמך שב-11:53 הפנית את הרכב? כן? רשמת לעצמך שב-11... מה, ביומן שלך אתה רושם ב-11:53 הפנית את הרכב? כן, כי אחרי זה גם צריך להתקזז על הכסף עם האוניברסיטה. הם משלמים על החנייה. אז אתה יכול להביא להם את הקבלות, אתה צריך לרשום ביומן. ואם הקבלה נאבדת, עבדה. אז אתה עושה גיבוי ביומן. בוודאי. הבנתי. עכשיו תגיד לי, לגבי החזרה שלך, אתה נכנס למדרש חניה, אתה גם עושה לך גיבוי כזה, רושם שבשעה 13:20 נכנסת לחניה. זאת אומרת, אתה לא זז צעד בלי לרשום ביומן. ואחרי זה גם אשתי רוצה לראות דוח. תגיד, אז אם
זה אמיתי. למה אני צריך צורך בזה? אם הכל הבאתי לכם בדפים. אתה יודע מה, עזוב את הנושא הזה, אז לא הבאת אבל את היומן. היומן נמצא אצלך. הרישומים נמצאים אצלך. ולא הבאת אותם היום. במכשיר הנייד? אפשר לקבל אותם? בוודאי. רגע, זה שאתה משלם, לא הוא יביא לנו את זה, אתה תודיע לנו מתי. אני מבקשת לראות גם את הרישומים כל 10 ימים האחרונים. האמת שבאמת יש לי. אני טוב עכשיו במספרים. תגיד לי, לא, זה בסדר, אני מאוד שמחה שיש לך רגע, אני יכולה מאוד רציתי לשאול. תגיד, במעצר הזה מול הילדים שלך, לא היה מילים בזה, הוא נכון? מאוד לא. אתה הופתעת מזה שבאה המשטרה בבוקר ועצרה אותך? את לא היית מופתעת אם המשטרה הייתה מגיעה? בוודאי שהייתי מופתע. אני שואלת את השאלות, אדוני. בוודאי שהייתי מופתע. בכל שנותיי כמרצה. הבנת למה המשטרה מגיעה? לא. לא ידעת בכלל למה המשטרה מגיעה. לא. ומתי נודע לך למה עוצר אותך? כשהמשטרה באה, לקחו אותי לתחנת המשטרה. ושם סיפרו לי יש עדות שכביכול הרכב שאני נוהג בו דרס וברח. פגע וברח. איך המציגים לא... ואז מסרו לך את התאריך. ואז אמרו לי. ואז ביקשת שיאפשרו לך להסתכל בטלפון שלך כדי להיזכר? כן, ואפשרו לך את זה? לא. אפשרו לך לקחת את הטלפון שלך ולהסתכל ביומן ולראות מה... אז לא יכולת להסתכל ביומן? הסתכלת בטלפון. נתנו לך בזמן שאתה עצור, עם הטלפון הנייד, ובזמן החקירה פשוט הקראת מתוך הטלפון הנייד, מתוך היומן הידני הזה שאתה מנהל, בטלפון הנייד, איפה היית בכל דקה מאותו יום. כן. ולא ביקשת, והשוטרים לא ביקשו לצלם את התיעוד הזה מתוך הטלפון שלך. הם לקחו אותו. הם לקחו את הטלפון. אחרי שנשאר, הם לקחו אותו, בזמן שהייתי בחקירה, הסתכלו, שאלו אותי מי זאת זאתי, מי זאת זאתי, לא, אני שואלת עדיין על היומן הזה. לא תיארתי את היומן, הציבור לא תיאר שום דבר. לא. לא. וגם אתה לא הבאת לנו את היומן הזה. הוא במקרה אצלי, אבל כן, עורך הדין שלי, שיעשה את העבודה, הוא יביא אותו. זו החקירה עוזרת. הוא יראה את זה. אתה בתור פרופסור למשפטים מכיר את ההלכה שאי הבאת ראייה שיכולה לתמוך בגרסה שלך פוגעת, מחזקת את הצד שכנגד. מכיר את ההלכה הזאת. בוודאי. עכשיו תראה, אתה הבאת עלינו, כמה נאומים הבאת עלינו? 8? 9? יחסית זה בתור בעצמו. 10 מסמכים. נכון. הבנתי. ועדיין בכל זאת, את היומן שלך, זה שאתה מתקתק באותו רגע, זה אתה לא הבאת לנו. לא, אני לא רואה צורך, יש פה הכל בסוף קופי. זה בשבילך. מה, אתה פיין כסף קטן? אתה פיין כסף, אבל נשמור, שולחן של שופט. בתוך הנורים, איכשהו בתוך הנורים. וגם כתב את השעה, מתי הוא עושה? תגיד, למה... הבאת לנו הוכחות ממש טובות שהיית ממש מדויק בשעות שאמרת. אני הבאת לנו את החנייה שלך מ-11:53. כן. וגם הבאת לנו את הכניסה שלך... עד 20. 8:58. כן, מ-13:20. אבל לא הבאת לנו שום ראייה לגבי 12:45. לא רשמת ביומן 12:45 אני יוצא מהמסעדה? יש לך קבלה. יש את הקבלה של המסעדה, 12:45, רשום שם שעה. ויש גם את החנייה. הבנתי, זה מספיק. המתחן מראה 1:12:50.
חנויות. כן, עכשיו תגיד לי, הדברים האלה של הכניסה וחניה, של הכניסה לחניון, הם רשומים איזה? רשומים מה? זה כרטיס כזה? או שמעבירים, או שיש שומר שרושם את זה? לא, זה מצלמה. מצלמה. כן. הבנתי. והמצלמה מצלמת כל כניסה ויציאה של רכב כל כניסה. כל כניסה. יציאות היא לא מצלמת. איפה אתה בקיא בזה? הוא עובד שם. לא, רואים עוד מישהו, פרופסור אז שם, הכל... הוא לא, כל המרצה כנראה שם, יש הוא לו לא... סיפורים עם אשתו. הוא מאשרים כניסה, הוא יודע. ספר אחר. טוב, אוקיי, אני זהו? מרימה ידיים. היה דוכן טוב. כן. כל הכבוד.